יורצייט של אריה קוק, תשע"ב. אנחנו יושבים בסעודה לכבוד צדיק שנפטר מן העולם, וכל צדיק שנפטר מן העולם משמע שגמר את תיקונו, ותיקונו הוא לא תיקון פרטי אלא תיקון כללי. והיות והתיקון הוא תיקון כללי, ודאי שכל אחד שמח על כך שיש משהו גדול שניתקן בעולם מצד הכלל, ולכן יש שמחה כאשר נפטר צדיק מן העולם. כמובן שלא שמחים על שיסתלק מאיתנו, אבל שמחים על התיקון שוודאי עשה. קשה לסכם את כל משנתו של אריה קוק, אבל אם היינו מנסים בכל זאת, אז הייתי אומר שעיקר משנתו בא לתאר את היופי, ההדר והזיו האלוקי המתקבל מתוך תורת הכלל. וכל הראייה הקלוקלת באה מתוך ראיית הפרט. הרבה מתורתו, הרבה מאמרותיו נוגעות לעניין זה שהכלל הוא נמצא בנקודה הפנימית, ובהיותו כזה, אז צריכה להיות שאיפה לנקודה הפנימית כדי שיואר אותו כלל. ממילא כל החסרונות כולם מתבטלים בהיות האדם חי את הכלל ולא את הפרט. מכיוון שכך, כל דבר שיש בו את הכלל הוא חשוב ביותר לאדם. כלל ישראל היה חשוב מאוד לאריה קוק, אבל בראייה הפנימית שלו ולא רק החיצונית. כאשר אדם שואף לנקודה הכללית, במילה כל החסרונות שראה, שחווה, לא רק שהם מתגמדים, לא רק שהם נשכחים, אלא רואה את הצד השלם שבהם. כי כל ראיית הפרטים כדבר רע, ומכיוון שלא ראינו אותם בהקשר של השלמות. כמובן שכל גדולי ישראל אומרים את הדבר הזה, אבל אצל אריה קוק רואים את הנקודה הזאת ביתר סט, שהיא ודאי נקודה אמיתית, חשובה, וראוי לכל נפש של יהודי לשאת אותה בנפשו. היא נוגעת מאוד לעם היהודי, מכיוון שהעם היהודי הוא עצמו, כל אחד מאיתנו הוא כלל. המושג של יהודי הוא כלל, ושל אומות העולם הם פרטים. ולכן הנקודה הזאת נוגעת מאוד לעם היהודי. בעניין התשובה, באורות התשובה, אומר אריה קוק, שהתכונה היסודית של התשובה היא ההשערה בגודל השלמות העליונה של האלוקות. למה? דהיינו, ככל שאדם רואה את התשובה, את השלמות העליונה יותר, כך הוא רואה את האבונות שלו יותר. כך אומר, ומתוך כך בולטים האבונות שלו מאוד. האבונות בולטים כאשר רואים את השלמות. כאשר אדם רואה דבר שלם, ככל שהוא דבר חשוב לו יותר, ככה האבון מלשון עיוות של הדברים, של הפרטים, ניכר מאוד. כך אם אדם מכיר את השלמות של הברית בינו לבין בורו, את הקשר של השלמות, את הכלל השלם, אז הפרטים הם מאוד מאוד חסרים. הוא רואה פתאום את האבונות ואת החטאים ואת הפשעים שלו בזרקור מאוד מאוד גדול. אבל כאשר אדם חושב רק מצד עצמו, כאשר מרגיש רק מצד עצמו, מצד הזמן והמקום, אז כל הפרטים, כל המציאות נראית לו כדבר רע ודבר כוזב. לכן הפתרון של האדם בחייו הוא ללכת לכיוון הכלל, הן בנשמתו והן בחברתו, שישאף לכלל ולא לפרט. אריה קוק הייתה לו נפש ציורית מאוד. אנחנו רואים שהשפה שבה הוא כתב היא שפה עשירה מאוד ועמוקה מאוד.
הוא לא היה צריך להגות דעות חדשות בתוך היהדות, בתוך תורת הקבלה. קיימים כל הדעות שהוא מציג, אבל הצגתם באופן כל כך מדויק, באופן כל כך עמוק וגם כל כך ציורי, או כל כך עשיר, שממש מזכיר כמו את כתבי הנביאים. ראוי, אני חושב, שכל אחד יאמץ לעצמו ללמוד מתורתו ומשנתו של הרב קוק, אם כי הרבה טועים בדרכיו. אבל כל אחד שלוקח משהו ממנו זה גם דבר גדול, ובסוף, כאשר מתאחדים הדעות, אז נראה שכל הדעות, גם הקטנות, גם הנראות כלא חשובות, מכיוון שהם עמסו על גבם הרבה מעצמם, במקום לקחת את הדבר הנקי, במילה כל זה ירד כשיתאחדו כל הדעות לדעה אחת שלמה, ואז נוכל לראות את תורתו של הרב קוק בעוצמתה הגדולה. פלא הוא שלא לומדים מספיק את כתביו בעולם, או בישיבות, גם החרדיות, וזה למה? מכיוון שדעתו הייתה דווקא על יישוב ארץ ישראל, על הציונות. ההתנגדות הגדולה בין העולם החרדי לציונות היא התנגדות מובנת, מכיוון שקשה ליהודי שרוצה ללכת בדרך של קדושה, בדרך של אהבת השם, להיות שותף למדינה שהיא מדינה חילונית, שמייצגת חילוניות. בעוד שהרב קוק שאף כן להיות שותף למדינה החילונית, אבל יחד עם זאת צריכים לראות תמיד את הגדרים. מצד אחד יש שותפות, מצד שני צריכים לזכור שהשותפות הזאת היא לא שותפות מלאה. היא שותפות שצריכה להכריח את האדם לשמור על גבולות מאוד מאוד ברורים של דתיותו, בלי לוותר עליהם כהוא זה. ואם כך האדם ינהג, שילך בדרך של התחייבות הרבה יותר גבוהה לבורא יתברך מאשר למדינה, או נאמר אפילו אחרת. ההתחייבות שלו למדינה היא רק פרט בתוך מסגרת של כלל שהיא התחייבות לבורא יתברך, לברית, לקשר עם הבורא יתברך, ליהדות שהיא המקשרת בינו לבין הבורא. ולכן לא ייתכן בכלל להעמיד את זה בהשוואה אחת, האם אני מוכן להיות או להקשיב לפקודת המדינה או לפקודת הדת. כי ודאי שהכלל הוא זה שקובע ולא הפרט. והכלל הוא הקשר היהודי שלי, הדת היא הכלל, והנאמנות למדינה ברמה שהיא כזו או אחרת היא רק פרט בתוך אותו כלל. שוב אנחנו מסבירים את זה בדרך של הרב קוק, ביחס של הפרט אל הכלל. ספרים רבים יש לו, קשים מאוד ללמידה, כי אומר במילים מועטות הרבה מאוד. אבל אם נשים לב רק לנקודה הזאת, ברוב כתביו נוכל להפיק ממנה הרבה, וכל הפרטים שמדבר עליהם, אין עניין השכל, הדמיון, הרצון, וכדומה, הרגש, אהבת ארץ ישראל, אהבת הכלל, פנימיות התורה, חיצוניות התורה, כל הדברים כולם נוגעים לנקודה העיקרית הזאת, כמעט כולם נוגעים לנקודה העיקרית הזאת, ויכולה לתת לנו איזשהו קו מקשר לכל תורתו. אני מניח שהרבה שלומדים את תורתו, ודאי יראו בזה גם דברים אחרים. אני ראיתי את הנקודה הזאת, אני מניח שישנן עוד נקודות מרכזיות, אבל כדאי להתבונן גם על הנקודה הזאת, כי היא ודאי גם מעצמה, בלי תורה זו או אחרת, היא נקודה חשובה ביהדות, היא נקודה שחייבת להיות אצל כל יהודי נקודה חשובה. נאחל ונתפלל לכולנו שנהיה ראויים שתורתו של הרב קוק תתפעם בתוכנו, ו שתוכל נפשנו להתעלות לטובת הכלל, לראות בצורה שאנחנו רואים את הפרטים כמייצגים את הכלל, ככאלה שמחיים את הכלל בתוך כל אחד מישראל ובתוך האומה כולה, במהרה בימינו אמן. שלום לכולם,
היום יור צייט של הראייה קוק, ונכבד וגדול היום הזה בעינינו במאוד מאוד, היות ואנחנו מחשבים את מעלת הראייה קוק מאוד מאוד. ומדוע כל כך? מכיוון שדבריו נוגעים לנפש הפנימית ביותר, אליה גם אנחנו מכוונים, ואהבתנו אותו נובעת מכך שיש לנו השוואת צורה עם צורתו של הראייה קוק, ואנו רואים שדברנו ודבריו, דהיינו דברי בעל הסולם ודברי הראייה קוק, נוגעים לאותם דברים. והנפשות הפועלות ברגע שהן נוגעות באותם דברים או בעלי צורה שווה, אז יש עניין גדול שהדברים האלה תהיה בהם קרבה של אהבה. כי אהבה באה על עניין של השוואת צורה. מהי השוואת הצורה הגדולה? בכך שהראייה קוק ראה את הנקודה הפנימית וכיוון אליה בכל מאודו. היו לו הרבה מתנגדים לראייה קוק, אבל כפי שלכל גדולים היו הרבה מתנגדים, גם לראייה קוק היו הרבה מתנגדים. לדאבוננו הרב, הדברים החשובים של הראייה קוק לא מקבלים ביטוי בציבור שמחזיק בתורתו של הראייה. אבל יחד עם זאת, אל לנו להסתכל על שום דרך ושום תורה לפי תופסי התורה, אלא לפי התורה עצמה. ותורתו, למשל, שכיוונה במאוד מאוד ללמוד את תורת הקבלה, היום כאלה שהולכים בדרכיו נמנעים לא רק מללמוד את חוכמת הקבלה, אלא מפרסמים ברבים שטוב לא ללמוד את חוכמת הקבלה, אלא אחרי שיש הרבה הרבה מניעות או הרבה סייגים או הרבה תנאים עד שאפשר יהיה ללמוד את חוכמת הקבלה, עד כדי שאנחנו רואים שנמנעים מללמוד אותה בכלל. פלא הוא הדבר שיש כתבים של הראייה קוק שלא נלמדים כסדר בבתי מדרשות שמחזיקים בעצמם כי הולכים אחרי דרכיו. ועוד ששמענו שיש גם כתבים שבכלל לא פורסמו החוצה, ניסו לעשות את הראייה קוק יותר חיצוני מאשר פנימי, במקום דווקא את הנקודות הפנימיות שבו להחשיב, כי זו הייתה הנקודה העיקרית שאותה הוא ביקש להאדיר בעולם. נקרא קטע קצר ממה שהביאו החברים מדברי הראייה. הנני מבקש להיחלץ מן המסגרים, מסגריים, מסגרים של עיכוב המחשבה, לגאול את נשמת היחיד שבי ואת הנשמה הציבורית הספוגה בה מכל פחדנות של שווא ומכל גאווה של כזבנות, מכל שפלות של מורח לב ומכל הונאה עצמית באיזו צורה שתהיה. מחפש אני את הדרכים אל השחרור הגדול, אבל אם אמצא אותה, מי יודע? דלו עיניי למרום, רק להשם הישועה לעזור לאין עונים כמוני. אנחנו רואים שגאולת הנשמה של היחיד, כפי שמביא אותה בתורתו, קשורה מאוד לראיית הכלל או לתפיסת הכלל של האדם. ותפיסת הכלל היא חשובה כדי לצאת מהאנוכיות של האדם. והיות והאדם צריך לחפש את האני האמיתי שלו, כדי שיתגבר על האני הכוזב שלו, הוא חייב להגיע לאותה נקודה פנימית ולחשוף אותה בנפשו. הרדיפה אחרי העצמי האמיתי של האדם מחייבת את האדם לחפש את האני האמיתי הזה. הוא נמצא בכל אחד מאיתנו. הבורא התברך ברא בכל אחד מאיתנו
נתן לכל אחד מאיתנו את נקודת האמת הזו, ואנחנו צריכים למצוא אותה. היא עטופה בהרבה מאוד כזבים, בהרבה מאוד בחינות שמפריעות לנו להסתכל לנקודת האמת הזאת. תורתו לא תמיד כך. אמרו לי, כשפחות הכרתי את התורה של הרי יעקוק, אמרו לי שיש בה דברים נפלאים. רבנים גדולים שיצאו דווקא מהצד, שהלכו בדרכיו, אבל אין בזה שיטה. ויש תפקיד גדול לבנות בזה שיטה. אני דווקא התוודעתי בעבודותיי הרבים לפני מספר ימים, רק אולי שלשום, לאין היה. דבר נפלא, כתוב גמרא, מפרש את עין יעקב, בדרך עצומה ונפלאה לנפש האדם. פלא בעיניי, איך לא לומדים את זה כסדר בישיבות. איך אין סדר יותר אפילו מאשר הגמרא הרגילה. אולי גם עם הגמרא הרגילה, אולי חלק מהזמן, אולי שעה ביום רק או שעתיים ביום. אבל ללמוד 8 שעות, לפעמים גם 10 שעות, רק את הדברים החיצוניים, בלי לגעת בדברים הפנימיים, ולרשום למעלה מרכז הרב או הישיבה המרכזית העולמית של הרי יעקוק, שהיום קוראים לה מרכז הרב. איך יכול להיות שלא לומדים את הדברים האלה כסדר? אז זה באמת פלא, אבל אנחנו יודעים שהדברים הגנוזים האמיתיים, הם מתגלים לאט לאט בעולם. ולכן יש תפקיד גם לגלות אותם בעולם. אני לא יודע כמה כוחנו יעמוד לנו לעשות גם בהם סדר. ברוך השם, ניתנה לנו תורת בעל הסולם באופן מסודר מאוד, כך שאנחנו לומדים אותה כסדר. אבל אחרי שמבינים את תורת בעל הסולם, רואים את גדולתו דרך תורת בעל הסולם של הרי יעקוק, כמה עצום וגדול היה הרי. ויש לנו עוד הרבה הרבה מה לנוק ממנו. ולכן יש חשיבות לכל אחד ואחד, גם שמתעסק בדרך בעל הסולם, שמפעם לפעם ילקט קצת פירות דשנים וערבים לחך מתורתו של הרי יעקוק, עד שבעזרת השם יתגברו הכוחות ועוד אנשים יצטרפו לעובדי השם באופן הפנימי, וגם מדרך זו ובעזרת השם יתעורר העם וגם אלה שהולכים בדרכיו לעשות סדר לימוד ברור ומדויק בהרבה מאוד כתבים שיש לו, ולא ינסו להפוך אותם רק לחיצוניות ולהחביא את הנקודות הפנימיות האמיתיות, אלא דווקא אותם להראות, את גדולתם להראות, כי הם הנקודה האמיתית. וכל השאר הדברים החיצוניים הם רק התפאורה החיצונית שצריכה לגלות את הנקודות הפנימיות. לא צריך לפחד לומר שהוא אמר שחייב ללמוד תורת הקבלה, לא צריך לפחד לומר שהנקודה הפנימית היא הדבר החשוב ביותר, שכל החיצוניות היא דבר מאוס אם היא לא מגלה את הפנימיות, שהיא דבר שהוא נבזה ונחלה מצד עצמו אם הוא לא בא לשרת את הנקודה הפנימית. כעבד שרוצה לעלות על רבו, והתכונה העבדית הזאת היא תכונה שמושרשת מאוד בנפש הגוף, ולכן צריכה נפש השכלית להתגבר על אותה נפש הגוף, להתעלות עליה במאוד מאוד, ובעזרת כתביו, ומי שדבוק בכתביו, בטוח שיכול להפיק מכך את התועלת הנפשית, שהיא של האני האמיתי, שיכול לחיות את הפרט ככפוף לכלל. אז יוכל באמת לצאת מהכזבנות, מהגאווה, מקליפת השווא שגורמת לגאווה, ולהידבק בבורא עולם. מקווה ונתפלל שתורתו של הרי יעקוק תתפרסם ותבוא לכל אחד ואחד מעם ישראל באופן האמיתי, הראוי, המסודר, המדויק והפנימי ביותר שלה, וכך נזכה בעזרת השם לעוד צעד חשוב מאוד בביאת גואל צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. שלום לכולם, אנחנו יושבים בסעודת יום הפטירה של הרי יעקוק, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכרו יגן עלינו.
צריכים להבין שכאשר מדובר על דמות תורנית, יש להתייחס לא רק להיסטוריה הגשמית שלה, כי אם ובעיקר לתורה הרוחנית שהיא הציבה ותקנה בעולם. אנחנו צריכים לזכור, על כן כל אחד צריך להבין מה אמר הרי יעקוק. הרי הרבה ספרים נכתבו על ידו, הרבה כתבים יצאו מדבריו, אבל אנחנו רוצים לגעת בנקודה אחת עיקרית ומרכזית ביחס של הרב קוק על לימוד הקבלה. אנחנו רוצים לגעת בנקודה הזו מכיוון שאנחנו רואים שנקודה הזו היא חשובה לאין ארוך יותר מהרבה דברים שמתעסקים איתם במי שמתיימר להחזיק את תורתו של הרי יעקוק. אחד מגדולי תלמידיו של בנו של הרב צבי, אולי גם של שמחזיק בתורתו של אריה, דיברתי איתו פעם ואמרתי לו, ולמה לא שילמד כבודו גם את חוכמת הקבלה, פנימיות התורה, והוא אמר לי, הייתי רוצה, והוא כבר בן 70 כמדומן, אני אומר, פשוט אין לי זמן, אני חייב להתעסק בהלכה ולכתוב מבחינת הלכה, ספרים בהלכה, וכך אומר רבו, אומר על חוכמת הקבלה, היא התרופה הכוללת את הכל, ושעזיבתה היא שגרמה את נפילתנו, והיא הדבר אשר אני בעוני ובמר נפשי רגיל לשנות ולשלש מאות ואלפים פעמים. עזבנו את פנימיות התורה, באים אנשים קטנים ומצומצמים ומרפאים אותנו ברפואות קרות מכל המינים, ואת שם החיים העיקרים מניחים בקרן זווית. כך כותב באיגרות קודש תף פי ג'. וכי לא ראו את האיגרת הזאת, לא ראו את כל דברי הקדושה הנפלאים של הרי יעקוק, והמשיכים להתעסק רק בדברים החיצוניים. האנשים חושבים שברגע שהם מתעסקים עם התורה בחיצוניותה, הם כבר עושים את הדבר האמיתי והנכון. אבל אומר הרי יעקוק באגרות ב' עמוד ח', העוסקים רק בלבושי התורה אינם טועים בזה מאוד, השם ירחם עליהם. וכאשר דרישת השם נעזבת, והמון חכמי התורה איננו יודע ברובו גם את הצרכה, וחוכמת התורה לתכליתה נחשבת אצלם רק הוספת איזה פלפולים בהוויות של הלכה, שהם אמנם קדושים ויקרים, אבל לא הם יאירו את נשמותינו. אז כאשר כאלה דברים נפלאים מבחינתנו, אומר הרי יעקוק, איך יעיזו אותם אלה שעוסקים רק בהלכה וגמרה, לבוא ולהחזיק בתורתו, בדגל של אני הולך בדרך של הרי יעקוק. אנחנו צריכים להבין שלימוד פנימיות התורה אין ערך גדול ממנו לאדם, כמו שאין ערך יותר גדול מאשר הנשמה לאדם. היחס בין דרך של פנימיות התורה לחיצוניות התורה כמו ערך של נשמה לגוף. ומי יעין לחשוב שאפשר לחיות רק עם גוף בלא נשמה? אומר הרי יעקוק באגרות א' מ' א' מ' ב', אני כותב רק לעורר לבב תלמידי חכמים לעסוק בפנימיות התורה וללמוד את הזוהר הקדוש, ממש כהתמדת הש"ס ופוסקים. לא ללמוד את זה מחוק לישראל ולצטט, בזוהר הקדוש כתוב כך וכך. ללמוד בעיון. לא לשמוע באיזושהי הרצאה אחרת ולומר, כך אומר הזוהר הקדוש. ללמוד בעיון, כראוי. ואם אתה לומד 7 שעות, תלמוד בבלי, תלמד 18-24 שעות, תלמד קבלה. ואם צריך גם 26 שעות ביממה תלמד קבלה. הרי צריכים להראות מה החשיבות של הדבר. לכן אדם צריך לראות שאם לא עוסק בתורת הקבלה ומתעקש
להחזיק רק בגמרא ופוסקים, עושה חטא לו ולעם כולו, והיותו גם אומר את זה לרבים, לא רק חוטא, גם מחטיא אחרים. אומר עוד הרי יעקוק, באגרות ב' ר' למד ב' ר' למד ג', וכל זמן שהאורתודוקסיה אומרת בעקשנות דווקא, לא, רק גמרא ופוסקים לבדם, לא אגדה ולא מוסר, לא קבלה ולא מחקר, הרי מדלדלת את עצמה וכל האמצעים שהיא לוקחת בידה להגן על עצמה. מבלי לקחת את צעם החיים האמיתי, אור התורה בפנימיותה, חוץ מהדבר הגלוי ומוחש, הנגלה שבתורה ומצוות לבד, שאינו יכול בשום אופן לבוא ולהביא למטרתו בכל הדורות וביותר בדורנו, כי אם ביחד עם התרחבותם של שורשיו המרובים הרוחניים. לכן זה לא עניין של קראתי את הספר הזה או קראתי את הספר האחר, יש פה עניין מרכזי וחשוב שאומר באגרות ב' ברש למד א', אומר שכל גדולי הקבלה צועקים, פה אחד צועקים ככרוכיה, שכל זמן שמסלקים מאורייתא את רזיה ואינם עוסקים בסודותיה, מחריבים את העולם. ואני יכול לקרוא עוד מאות דברים של הרי יעקוק בעניין הזה, אבל ייגמר הזמן ולא ייגמרו הדברים והדיבור עליהם. אבל דבר מרכזי אחד חייב להיות ברור, שחוכמת הקבלה היא התרופה לכל. היא התרופה שכוללת את הכל. ודווקא הדור שנמצא רחוק בלא ללמוד חוכמת הקבלה, בעיון, בעמקות, בהקדשת זמן, בכתיבת ספרים, בחיבור חיבורים, בהקמת בתי מדרשות, שעוסקים דווקא, הוא ודווקא בזה, לא תהיה תקומה להם. לא יעזור לשבת בכל חלקי הארץ. לא ההתיישבות הגשמית תועיל. לא רק שלא תועיל, היא אפילו תזיק אם לא ילמדו את חוכמת הקבלה. וכל אלה שרצים מהר מהר להתיישב על כל הגבעות, יעשו יותר טוב אם ישתבו כולם רק על שפיץ של גבעה אחת וילמדו את חוכמת הקבלה. ולא רק ללמוד, ללמוד ולעשות, ללמוד ולפעול. ולכן כל התנועה הגדולה הזאת של ההליכה בדרך של חיצוניות וההחזקה של החיצוניות כאילו זה הדבר, הולכת ומתחילה לפוס מן העולם בעזרת השם יתברך. הרי יעקוק שנפטר הלך לחיי העולם הבא לגן עדן, אני מניח יושב במטיבתא של רבי שמעון בר יוחאי, ויחד איתו מנסים להשפיע עלינו ככה מלמעלה, ואנחנו לא תמיד כל כך שומעים. נפטר ב-1935 לספירתם, עוד לפני קום המדינה, חי בדיוק 70 שנה, נדמה לי נולד ב-1865, נכון? משהו כזה, כן. מאוד מאוד דומים חייו, אולי קצת יותר מוקדם, מחייו לחייו של בעל הסולם, והקשר ביניהם היה קשר חזק. למרות שהעולם החרדי לא אהב את הרי יעקוק, מכיוון שהעולם החרדי לא דגל בקיום מדינת ישראל, והרי יעקוק בעוז נפש עצומה אמר את מה שהאמין בו, וכל דבריו של הרי יעקוק, מי שמכיר את חומת הקבלה רואה ששאובים ממקורות יסודים עמוקים בלתי משתנים. יש לו קו רציף ברור מאוד, וכל דבריו נאמרים באמת ובתמים. לכן אדם שהולך בצדיקות כזו לא עושה פניות, ולא עניין אותו שכולם הולכים נגדו בעניין הזה, לא כולם אבל רבים הלכו כנגדו בעניין זה מהעולם החרדי, וזרקו עליו אבנים וקלצו אותו והלכו נגדו, אבל הוא בשלו, כי האמת חייבת לנצח. עד שרואים שהיום העולם החרדי, שפעם לא היו מוכנים להסתכל על המדינה, היום רבים על כיסאות מי יישב בכנסת, ועוד מעט גם הם יהיו מהמפקדים הבכירים בצבא.
ולמה כך? כי אין ברירה, זאת האמת. מדינת ישראל היא חשובה. אמנם חשוב מאוד שלא תפעל כמו שהיא פועלת, אבל ודאי שצריך לקיים אותה. אז יש כאלה שלקחו את זה רחוק מדי, את מדינת ישראל, בצורה שבה היא פועלת, והסכימו להיות חלק מהכל. אנחנו לא מסכימים להיות חלק מהכל, הולכים כדעת הראייה קוק, כמו שאנחנו מבינים אותו, וכדעת בעל הסולם. אנחנו לא שותפים להם בכל. הם חברים שלנו, כל עם ישראל, כל יהודי ויהודי, אבל בדרך שאנחנו מוכנים להיות שותפים בדברים האמיתיים, ואנחנו לא מוכנים להיות שותפים בדברים הלא אמיתיים. כי במושב לצים לא תשב. אז אנחנו לא רוצים לשבת במושב לצים, אבל במקומות שאפשר, הם האחים שלנו, וזו מדינה שיכולה להתפתח לדבר אמיתי ונכון. אבל כמה שאני רוצה לציין, היא לא דעותיו לגבי המדינה, או לגבי עם ישראל, שעוד לא הייתה ממש מדינה אז כשנפטר, אלא לגבי התייחסותו המאוד יציבה, המאוד ברורה, הליכה שלו לקראת נקודת אמת שהיא לא משתנה בגלל מאורעות החיים, בגלל מה שאחרים אומרים, וזה לא חוסר התפתחות, זו התפתחות עמוקה של אדם שיכול להיות נאמן לדרכו באמת ובתמים, וכשאנחנו קוראים את הדברים שלו, ורואים שהדברים שאובים מחוכמת הקבלה, מנקודות פנימיות ביותר, אדם צריך להתעורר ולומר, אם זאת דרך, אז צריך ללמוד אותה. ולא להתבלבל מכל אלה שהולכים בדרך של הראי הקוק. ובגלל שהדרך הזאת היא אמיתית, היום היא הולכת ומתגברת, וברוך השם, אנחנו רואים גם מתלמידי אלה שהולכים לפי דרכו של הראי הקוק, לומדים יותר ויותר את חוכמת הקבלה. ואני קורא פה למרכז הרב, ישיבת מרכז הרב, שאם הם לא עושים שיעורים, לפחות 51% יותר משיעורים בחיצוניות, הם עושים אבון גדול, ומיד חייבים לשנות את דרכם. כי זה לא מרכז הרב, זה צדדי הרב. יכולים להחליף את השם במקום מרכז הרב, צדדי הרב, או אחורי הרב. אבל אם רוצים להיות מרכז הרב, חייבים להעצים את לימוד הרב, של חוכמת פנימיות התורה וחוכמת הקבלה, שתהיה צריך להיות 80%, אבל לפחות 51% ולא פחות מ-51% מאשר לומדים חיצוניות התורה. ואם לא יעשו כך, יעשו כך. במוקדם ובמאוחר יתעוררו מתוכם אנשים שמבינים שכך צריך לעשות. כמו שהחרדים לא קיבלו את דעתו של הראי הקוק ויקבלו אותה לאט לאט. אותו דבר אלה שאומרים שמקבלים את הראי הקוק ורק רצים לשבת על כל גבעה, יבינו לאט לאט שצריך ללמוד פנימיות התורה, ומבינים את זה היום הרבה יותר. ואנחנו מאוד שמחים לראות שדווקא יש להם ראש פתוח, כמו שהיה להם ראש פתוח לחלק לחילוניות, ככה יש להם גם ראש פתוח לדברים אחרים. וזה טוב הראש הפתוח, אבל ראש פתוח שצריך להיות במסגרת ובראייה הנכונה. לכן כשאומר הראי הקוק, שחייב, אומר, אין שיעור וערך למעלת ההוגה בדברי אלוקים חיים בספר הזוהר, וכל הנלווים אליו, ובדברי חוכמת האמת, וביותר בכתבי האריז"ל הברורים, ואף על פי שלא בא עדיין למידה זו להבין בעומק העיון את יסוד העניין, אבל על ידי העסק התמידי יגלו שערי הורה ופתחי חוכמה לכל הולך בתום בדרך השם, אשר חמדה נפשו לקרבה אל היכל המלך. ועל כן יהיו ברוכים כל המתנדבים לעסוק בחוכמה אפילו שעה או שעתיים ביום, מדי יום ביומו. מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, ויחשב כאילו עומדו כל היום תמיד בחצרות השם ומשכנותיו ברזין דאורייתא. כך כותב באוהב ישראל בקדושה בעמוד 232. לכן אי אפשר להתחמק, חייב להבין שמה שאמת חייב להתקיים. לכן אנחנו צריכים להמשיך ולהפיץ, וברוך השם עשינו לימוד של הזוהר הקדוש, לימוד יומי, הן למתחילים והן למתקדמים. עשינו לימוד יומי של תלמוד 10 ספירות, שיכול להעביר דרכו גם את הזוהר הקדוש וגם את ספריו של הראי הקוק וגם את ספריו של הראי הקדוש. לכן כל מי שחפצה נפשו באמת, ולא רוצה לשחק משחקים
שיקח מזמנו ויקדיש ללימוד הזוהר היומי ולימוד תלמוד עשר ספירות היומי, ואז כשילמד את תורות הקודש ובעזרת השם אם נזכה גם נעשה על זה סדר ועל כל הספרים של אריה קוק שדבריו שם נפלאים ועמוקים, אז גם עליהם בעזרת השם נעשה סדר ונראה איך כל דבר ודבר תמון בחומת הקבלה בעמקות נפלאה על פי יסודות שהולכים לכל אורך כתביו בשיטה מאוד בדוקה ומדודה, שהנקודה הפנימית והכלל יש להם קשר שהוא קשר יציב מאוד. ותורתו של אריה קוק שהולכת על הקשר בין הנקודה הפנימית לבין הכלל לבין העדן העליון, הקשר הזה חייב להיות ולשעות בכל נפש יהודי. וכשנלך באופן הזה, אז בעזרת השם נוכל גם לזכות שנשמתו של אריה קוק תפעל בעזרת השם בכל יהודי ויהודי באשר הוא, ויביא לקרבת הגאולה ולגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.